מורנינג סיסטרס, אז עכשיו השעה 8:15 בערך, ליאם כבר בגן, אני הולכת להתקלח, להתארגן, היום יש לי יום ארוך, יש לי מלא סידורים, יש לי פגישה בצהריים, ואז בערב יש לי את השיעור האחרון של הקורס שאני עושה של גוגל, וזה שיעור ממש מרגש בגלל ש... אתם יודעות מי הולכת להיות בשיעור? נטה ברזילאי. פאקינג נטה ברזילאי. אז אני צריכה לעשות היום איפור שיהיה מה זה עמיד לכל היום. אני אתחיל בלהתקלח כי השיער שלי דיזסטר. אני חושבת אולי נגזור קצת את הקצוות לבד, טיפה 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 כזה, לעשות איפור ככה עמיד און פליקי ליקי שיחזיק לי יום שלם כזה, ולהתחיל את היום. טוב, אז גזרתי טיפה ממש מעט קצוות מפוצרים. המספריים האלה הם מביוטי קר, הן מעולות מאוד חדות, גוזרות טיק טק. זהו, אפילו הגזירה הקטנה הזאת גורמת לשיער שלי להרגיש הרבה הרבה יותר בריא. אז אני עושה את זה אחת לכמה זמן. זהו, אני מורידה את הקצוות המפוצלים, את השרופים. יאללה, בוא נלך להתאפר. טוב, אז האיפור דן. אני כן רוצה לתת לכם כמה טיפים לגבי איפור עמיד. במיוחד עכשיו בקיץ, גם אם את עובדת במשרד, לא יודעת מה, חשוב שהאיפור יהיה עמיד. אז השלב הראשון הסופר חשוב זה ריסוס של פיקס פלאס לפני האיפור. אני שמה לב שעם הפיקס פלאס זה גם נותן לחות טובה וזה גם גורם לאיפור להיות יותר סטיקי ולחדור יותר עמוק לאור, אז אני מאוד אוהבת את זה, אני עושה את זה כבר המון זמן. גם מקבי האיפור זה משהו חשוב, השתמשתי בספרי מקביה של טו פייז, אבל זה לגמרי מיותר ויקר. אני חושבת שהמקבי האיפור של סקארה עושה עבודה יותר טובה וזה עולה כאילו גרושים, אז ככה המלצה שלי אליכם. גם המסקרה של מק, דרך אגב כל המוצרים של מק ממש עמידים, הם ממש מתאימים לקיץ. יש לכם גם קוד קופון במק, אני אשאיר אותו פה על המסך, אם מישהי תרצה לקנות, אני אוסיף לכם גם קישור למטה למוצרים. אז יש פה את המסקרה הזאת שהיא יחסית חדשה אצלי, והיא אחת המסקרות הכי טובות שניסיתי בתקופה האחרונה. היא עמידה בטירוף, לי יש בעיה עם מסקרות, מי שעוקבת אחרי הרבה זמן יודעת שאני מאוד מאוד פיקי עם מסקרות, והיא מהממת, גם עמידה וגם, זאת אומרת, מסדרת את ריסים ממש יפה. ולגבי גבות, גם מקבי הגבות של מק. הגבות כמו חיילים, יום שלם. זה הג'ל היחיד שבאמת מקבע את הגבות. וואי, ניסיתי מלא, וזה ממש, כאילו אם את אוהבת בייחוד את המראה הפלאפי, לי זה פחות מתאים, אבל אני חושבת שזה על מסוימות, כאילו נשים מסוימות, ממש יפה. אז זה הג'ל בשבילך, הוא פשוט מסדר את הגבות, כאילו, מושלם. זהו. אז אני הולכת לעשות כמה סידורים בבית, אני משאירה את השיער שלי ככה להתייבש טבעי ואז אני אסדר אותו, ואז אני יוצאת לפגישה, ונראה לי שאנחנו ניפגש כבר בקורס. מאוד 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 קשה, אפשר לקרוא לזה ככה. הייתי שרה בהמון המון ברים, הייתי הולכת להמון במות פתוחות, היה חבורת נגנים על הבמה, וזה היה אחד הבתי ספר הכי טובים שלי. על היום הזה. ותודה לכם על ההקשבה שלכם. ותודה לכם.
היי סיסטרס, מה קורה? אז אני בדיוק פותחת חבילה שקיבלתי הרגע מרנואר. בדיוק מדדתי פה סמלה שקיבלתי. אני מקווה שאתם יכולות לראות, אבל היא פשוט מהממת. אתם יכולות לראות את הדיטלס האלה, פה זה כזאת קיבוצים. ואני הולכת להראות לכם עוד דברים שקיבלתי בחבילה הזאת. טוב, אז בחרתי בתיק קש. אני בקיץ אוהבת תיקי קש, ללכת איתם לים, לבריכה. הוא היה נראה לי ממש חמוד. יש לו פה חרוזים כאלה. ממש מתוק. די פשוט, יש פה רוחסן. חושבת שזה אידיאלי, כאילו, יש לו גם ריפוד כזה. בטנה. חושבת שזה אידיאלי לקיץ, כאילו זה מתאים כל לוק. נראה לי שזה יתאים לי גם עכשיו, אולי אני אלך איתו עכשיו, בוא נראה איך זה נראה. טוב, זה הכי בוהו שיק שיש עם התיק הזה. ואתם ידעתם שיש לרנואר קטגוריה באתר של הום, של מוצרים לבית? טוב, אז הזמנתי קד. וואי, זה ענק. איך אני אוהבת קדים. יואו, איזה צבע מושלם, זה צבע ניוד חמרה כזה בעיר. לשים בו את הפרחים שלי, זה גורג'ס. כמובן פייק, כן? פרחים לא אמיתיים, כי אין פה חור או משהו. זה מהמם, ואתה יודע מה זה יתאים לי? זה יתאים לי פה. טוב, תראו, יש לי פה פינה כזאת של קדים בסגנון, זה ממש יפה ביחד. אני צריכה קצת לסגנן ולסדר את זה פה. וכפיר צריך לסדר כבר את השידה הזאת שתיסגר. אבל איזה מושלם זה. טוב. טוב, אנחנו עכשיו הולכים לאכול ארוחת בוקר. אחרי זה אני אארגן את כל הדברים. אני רעבה. יאללה, let's go. טוב, סיסטרס, אז אני הולכת לפתוח איתכם חבילה מהמיקה. אנחנו חזרנו מ... ארוחת בוקר, בית קפה, האמת לא היה כזה וואו. היינו בבית קפה כזה וינטג', אני אוסיף לכם אולי קטע פה שצילמתי לאינסטגרם. אם אתם לא באינסטגרם אז תבואו, כאילו כל הפאן, הכי פאן זה שם. אז זה בית קפה וינטג' כזה, שכאילו מרגיש יותר הנראות ופחות האוכל וכאילו הכל כזה. anyway, קיבלתי עכשיו חבילה מעמיקה, אני לא יודעת בדיוק מה יש פה. אני כן יודעת שזאת קולקציה לשיער בלונדיני. אז אם יש לי סיסטרס פה עם שיער בהיר כמו שלי, אז זה מאוד ידבר אליכן. אני אוסיף לכם פה את הקוד קופון הקבוע שלנו בעמיקה. וואי, איזה יופי, אין, עמיקה יודעים לפנק. לעמיקה יש תיקים היסטריים, אז המוצרים מגיעים בתיק הזה, אני יודעת שיש להם גם קטגוריה באתר של תיקים, תיקי נסיעות וכל מיני כאלה. אוקיי, אז כן, זו סדרה שאני לא מכירה, סדרה סגולה. וכמו שאמרתי, היא מיועדת לשיער בלונדיני. אז יש פה מסכה, יש פה קונדישנר, ויש פה שמפו. תקשיבו, זה יהיה מושלם לים. זה כזה... נראה לי שומר קור, איזה מגניב. זהו, אז אני אעדכן אתכם כמובן איך המוצרים ומה למדתי בהשקה על המוצרים האלה, ותודה רבה לעמיקוש. אז אני הולכת לעשות עכשיו שניצלונים עם סומסום כאלה, מטוגנים, ואני יודעת שאתם אוהבות מתכונים, אז אמרתי יאללה, אני אפתח מצלמה. אז בגדול מה שאני עושה, אני קונה חזה עוף שלם, אני מנקה אותו ולמעשה חותכת אותו לרצועות ארוכות. בגודל כזה בערך, אני עושה את זה קצת ג'וסי, לא דק מדי, כדי שזה יהיה כזה עסיסי. אז אני אחתוך עכשיו את כל החזה עוף שיש לי פה, ואני אראה לכם איך אני עושה את זה. It's not for let you say, it is to let it be. Away from me, away from me. It's always you, it's always you. It's always you, it's always you. It's always you. Keep falling for you.
אוקיי, עכשיו כמובן שאתם יכולות לקצר את התהליך הזה ולקנות לכם את הפילה אוף שמוכרים במעדניות, אבל אני מצאתי נכון שזה לא כזה משתלם, כי גם ככה צריך לנקות את הפילה אוף, זה די יקר, אז ממש זה 10 דקות עבודה ויש לכם שניצלים נקיים ממש ממש יפים, אני מנקה מהם את כל הגידים, שומן, הם ממש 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 נקיים, סטטיים, ביסים טובים, טעימים, ובואו נמשיך. שלב הבא אני לוקחת קערה גדולה, שמה שני ביצים, אני מצטערת אם אני נשמעת כזאת הפוכה, קמתי משינה בדיוק. אני שוברת שתי ביצים, אני משקשקת, אני מוסיפה קף של מיונז, ועכשיו החלק הכי חשוב, אני אביא אתכם לעמדת התבלינים שלי, כי אני אוהבת ממש ממש לטבל את הבלילה. בגלל שהשניצלונים הולכים להיות פה הרבה זמן, אז פשוט הם סופגים את כל התבלינים. פפריקה, משהו כמו כפית, חצי כפית של כורכום, פלפל חריף, כאילו פלפל שחור, לא הרבה, מלח, משהו כמו, אני אף פעם לא מודדת עם כפיות, אבל משהו כמו חצי כפית, שלושת רבעי כפית, זו כפית יחסית קטנה, אז קחו בחשבון, אבקת שום, הרבה, ואני מתלבטת אם נוסיף כמון או לא, אפשר להוסיף קצת כמון גם, כן, בוא נוסיף, תמיד אני מבלבלת בין הכמון לרס הלחנות שיש לי פה, צריך להריח, לא הרבה, כי כמון דומיננטי, ממש טיפה טיפה טיפה. בואו נחזור לשם. אז אני מערבבת את הביצים ומיונז וכל התבלינים. ואני אכניס את החזה עוף לבלילה. והחזה עוף יהיה בבלילה לפחות שעה. עכשיו, אם זה יום ממש חם, תכניסו למקרר. ואם זה יום לא ממש חם, כמו היום, אז תשאירו את זה בטמפרטורת החדר, כי כשאנחנו מתגנים את השניצלים, גם זה תלוי כמה זמן יש לכם עד לזמן שאתם רוצים לתגן. כי כשאנחנו נתגן את השניצלונים, אנחנו לא רוצים שהם יהיו קרים מהמקרר, כי אז זה פשוט מקרר את השמן, ואז זה מאבד מהקריספיות. טוב, אז אחרי שהשניצלים היו במרינדה, מה שאני עושה, זה דבר כזה, אני שמה פה פעורי לחם, ובגדול כשאני עושה שניצלונים כאלה ארוכים, אז אני אוהבת לשים מלא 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 סומסום, אבל אין לי מלא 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 סומסום, יש לי קצת סומסום, אז תתאכזרו. לא יודעת, יש משהו כיפי בלאכול שניצלונים כאלה שיש בהם הרבה סומסום, אבל גם קצת זה טוב, זה כאילו טעים גם ככה. אני מערבבת, אני אוהבת לעשות את זה ככה ולא בצלחת, זה הרבה פחות מלכלך, אפשר לעשות את זה גם על נייר אפייה, לפעמים אני עושה, פשוט זורקת את הנייר אפייה, אז אני פשוט לוקחת מהבלילה וכובלת, יד אחת אני עם הסומסום והפעורי לחם ויד אחת עם הרטוב, כמובן שלא תמיד זה הולך, כן? אבל זה כאילו פחות מלכלך את הידיים ופחות מבזבז לנו מהפירורי לחם. כמובן שאפשר גם לעשות כאילו ככה, אבל אז כל הידיים כאילו זה נדבק להם, אתם מבינות? טוב, אז השניצלונים פה מתאגנים להם, זה הצבע שאני אוהבת, שחום יפה, כפיר, יש לו תפקיד של לספוג את השמן. זה לא התפקיד שלי. זה התפקיד שלך.
אני מתגנת והוא אוהב לספוג את השמן. אני גם אוהב להקפיץ לפעמים את המוקפץ אם הוא עומד הרבה כן. זמן. כפיר חושב שאני לא סופגת מספיק את השמן, אז הוא מפקח פה על המחבת. כן. אלה השניצלונים שלי הכי טעימים בעולם, נכון כפיר? נכון. כפיר עד. אחלה. זהו, יאללה, ממשיכים לתגן, יש פה איזה קילו שניצלונים, תאכלו לי בהצלחה. היי סיסטרס, אז השעה עכשיו ממש מוקדם בבוקר. אני הולכת להתארגן ואני נוסעת לתל אביב, יש לדרמלוג'יקה אירוע השקה על איזשהו מוצר חדש, עשיתי שיזוף, איזה מוזר זה. בכל אופן, אז אני הולכת להתארגן, אני אראה לכם ככה קצת את האירוע, אני אסביר לכם קצת על המוצר החדש שלהם, אני הולכת ללמוד שמה על המוצר. זהו, אז קמתי מוקדם לפני שליה מתעורר, אני הולכת להתארגן וניסע לתל אביב. היי סיסטרס, אז אני נמצאת כרגע במסעדת האיזו ואני בעצם במסיבת עיתונאים של חברת דרמלוג'יקה. הם מוצאים בעצם סרום חדש. אני הולכת לפגוש פה הרבה חברות שלא פגשתי המון זמן וכאלה שלא פגשתי עדיין אף פעם, אז ממש מרגש. והבנתי שגם המסעדה הזאת משהו און פליק. יו, אני לא מאמינה שאני פוגשת אותך פה, אני שרופה עלייך. יאללה. טוב, תראו מפה, סליחה, סיוון הרביס. יש פה את מורני, את סיווני, את הודיה. היי! ואנחנו זוללות פה בתאיזו. מה אתה שותה הבא? גם סודה? טוב, אז אנחנו עכשיו בבית הפנקק. אני עם הבוקי שלי, מה הבא? אבא תגיד שלום. היי. הייתה לנו נסיעה ארוכה עם המון פקקים, סיימנו את האירוע בתאיזו. האמת שהיה לי עוד איזה משהו לעשות בערב בתל אביב, אבל חתכתי כי כבר נהייתי עייפה. אז אנחנו בדרך הביתה עצרנו בבית הפנקק. שנים לא אכלתי פה. שלנו בתאבון. נו. טוב, אז בוקר למחרת, אני בחדר של ים, בגלל שאתם רואות בובות. היה ממש נחמד בשקה של דרמלוג'יקה. הם הוציאו למעשה מוצר חדש, זה סרום. מה ששונה בסרום הזה, זו טכנולוגיה ממש מיוחדת שהם המציאו. הסרום הזה נקרא קודם כל Start Response Serum. מה שמיוחד בסרום הזה זה שהטכנולוגיה שלו היא בעצם מונעת מנזקים עתידיים. בעור. הכוונה שהסרום הזה מזהה את הנזקים העמוקים בעור שעדיין לא רואים על פני העור. הוא מזהה את זה לפני ובעצם הוא מטפל בנזקים העמוקים שעדיין לא נראים על פני העור. שזה משהו שאני פעם ראשונה שומעת, בחיים לא שמעתי על טכנולוגיה כזאת, ובאמת דרמלוג'יקה תמיד מוצאים את המוצרים הכי חדשניים, הכי מיוחדים, הכי טובים שיש. אני מאוד אוהבת את ואני תמיד עומדת מאחורי המוצרים שלהם שהם נהדרים. אני אוסיף לכם למטה בתיבת המידע גם קישור למוצר החמוד הזה. אני עוד לא ניסיתי אותו, אני ממש היום מתחילה אותו בערב, ואני כמובן אעדכן אתכם לגביו. זהו סיסטרס, נראה לי שאני אסיים את הוולוג, אני ממש מקווה שנהנתם ממנו, לי היה כיף לצלם אותו. תודה רבה שצפיתם בי עד עכשיו, ונתראה בוולוג הבא סיסטרס.